שומעים שזה ישראלי. רדיו גלי ישראל 94 FM ו106.5 FM. שומעים שזה ישראלי. גלי ישראל. שעה של אנשים, תוכנית על אנשים ועם אנשים, עם אבי קראוס ואסף פסי. ערב טוב למאזיני גלי ישראל, ערב טוב אבי קראוס. ערב טוב אסף פסי. וואו, השבוע הזה שאנחנו נגלה לכם בסוד שאנחנו מקליטים בתחילתו ואין לנו מושג איך הוא יסתיים. התחיל מאוד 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 גרוע. אנחנו ננסה לשנות אותו קצת. החדשות, החום, הפקקים, השריפות, לא יודע, כל מין, כן, קרמה לא משהו, אבל אנחנו בסוף השבוע הזה. אנחנו עולים למקום אחר. בהנחה שהכל על מי מנוחות, אנחנו יכולים להתעסק קצת במוזיקה, ובאנשים טובים, ובנחת, ובדברים היפים של החיים. אני הזמנתי אורח מיוחד היום, כדי לפתור לי תעלומה של כבר 3 שנים או 3.5 שנים. הוא במתח, הוא לא מבין מה... כן, תקשיב, אני אספר לך. באזור הזה של התקופה היינו חברים, ואני מרים אליך טלפון, ופתאום אני שומע שיר דיכאון, שפחדתי שתפגע בעצמך. אין לי שום מקום בעולם הזה, אין לי כלום, ואני זוכר שמישהו יוציא אותי מתוך הבוץ הזה. רציתי להרים אליך טלפון, לשאול מה קורה, אבל אז נזכרתי שאני שומע את זה בתוך הטלפון, ולא הבנתי, ממש לא הבנתי, ואז את הכל כמובן זיהיתי, של מי שעומד מאחורי השיר הזה, אז אני לא אשאל אותך, אני לא אביך אותך מה רצית להגיד בזה, אני אשאל אולי אותו. מה, אין לך מקום בעולם הזה? את מי אתה שואל? את מי אני שואל? אז דניאל זמיר, שנמצא איתנו כאן הערב באולפן, הסקסופוניסט, הג'זיסט, היוצר, הזמר, המורה, המנהל, נכון? בבית ספר מזמור. נכון. אז מה, אז אין מקום? אין לנו מקום בעולם הזה? חס וחלילה. זה שיר, אני גם, שאני שומע אותו, אני גם לפעמים חושב לעצמי מה בדיוק, אבל הרבה אנשים, אתה תתפלא, הרבה אנשים, השיר נקרא אין לי מקום. הוא כזה מדבר על כמה שהעולם כזה מקום כזה נורא צפוף ולא... קשה כזה למצוא מקום, הכל כזה אין שקט והרבה אנשים אומרים לי שהשיר הזה ניחם אותם ועזר להם בזמנים מאוד קשים, אני לא מבין למה, איך זה עזר, אבל גם כתבתי את זה, לא, הכל בסדר, לא איזה דיכאון זה, אבל כאילו תחושה שהעולם הולך ונעשה כזה יותר מחניק פחות אנושי אולי, פחות חם, פחות יותר כזה מנוכר, והדרך להגיע בעיניי לגאולה זה קודם כל להכיר מאיזה גלות אתה רוצה לצאת, ואז אתה יכול להגיע לגאולה. זה מבחינתי זה סטפ בשביל להיגאל בעזרת השם. אז בדרך לגאולה אנחנו... בדיוק. נלך לתחילת הדרך שלך, בדרך לגאולה של כולנו. אמן. בעזרת השם, אבל אתה מתחיל כמי שמוכר היום כאיש עם הסקסופון וזקנקן וכיפת יחי. עד מתי, to be precise. זה עד מתי? כן, יש דגל משיח. יש את הדגל. עד מתי. אוקיי, סליחה, נדייק. יש הבדלים? לא, זה אני לא כזה, אבל זה, אני חושב שאני לא מכיר עוד אנשים שהולכים עם הכיפה הזאת, אבל כן, תמשיך, סליחה. אז לא התחלת עם הכיפת עד מתי, זה התחיל בפתח תקווה, משפחה חילונית למהדרין, תלמה ילין, כל הסיפור הזה, הגדה השמאלית. הגדה השמאלית, נכון. תספר קצת על דניאל ההוא. אמרת את זה, ישבת, משפחה חילונית, פתח תקווה, בגיל 13-14 אני עובר לתלמה ילין בגבעתיים. כן, הגדה השמאלית, באתי לגמרי משם, מהמקום הזה. בתלמה ילין בעצם
כל העניין של המוזיקה והנגינה התחיל להתגבש. כבר מהבית גם הסיפור של המוזיקה? כן, המוזיקה זה מהבית. שהייתי עוד ילד ממש קטן, אמא שלי הייתה מנגנת והיינו שרים בערבים, ובגיל אני חושב 5 או 6 כבר התחלתי ללמוד פסנתר, ואחרי זה כינור, ואחרי זה טופים איזה שיעור אחד, ואז הלכתי לסקסופון בגיל לדעתי 11 אם אני לא טועה, 12. זהו, עד היום. זה כבר כמה? זה כבר 8 שנים. 8, כן, בדיוק 8. מגיל 12, כן. ואוקיי, אז אחרי תלמה ילין, כאילו, אתה מתחבר לסקסופון, לגמרי. אחרי תלמה ילין, אז בתלמה ילין באמת הרגשתי ככה שאני מתחבר לזה, וזה כל העניין של המוזיקה מאוד מדבר אליי, ממש. ואז נסעתי לניו יורק, ממש בגיל צעיר, כזה 19-20 נסעתי לניו יורק. הייתי שם כמה שנים טובות, למדתי שם בבית ספר למוזיקה מאוד איכותי, והקמתי שם להקה שעשינו שם כמה אלבומים בחברת תקליטים בינלאומית, והופענו בהרבה מקומות, ושם גם בעצם התוודעתי ליהדות, אפשר להגיד, כי לפני זה לא היה לי מושג בכלל מה זה. לפני שניכנס לעניין הזה, באיזה שלב בחיים אתה מרגיש שהמוזיקה זה הקטע שלך? אני חושב שזה היה גיל 16, כיתה י' או י"א, אני זוכר את הנסיעה הזאת עם פתח תקווה לגבעתיים, אני זוכר גם איפה זה היה, שהבנתי באוטו של אבא שלי שלקח אותי לבית ספר, הבנתי שאני כנראה יוותר על כל מה שחשבתי שאני יכול להיות, זה הרבה דברים שחשבתי שאני יכול להיות, ואני יקדיש את עצמי כנראה למוזיקה, ושאני אצטרך לוותר כנראה על כל הדברים האחרים בשביל לעשות מוזיקה. כי חלמת על דברים אחרים? כל מיני, כן, כל מיני. לא, אבל חשבתי, דברים שריאלית יכולתי להתעסק בהם. ומה קרה באותה נסיעה שדווקא בה זה קרה? אני לא יודע, זה כנראה היה משהו שהתגבש, אבל נכנסתי יותר ויותר למוזיקה ולג'אז, ולנישה ספציפית מאוד בג'אז, כזה ג'אז אוונגרד, שנות ה-60 בארצות הברית, משהו כזה, דברים מאוד נכנסתי לזה, מאוד ריגש אותי, מאוד דיבר אליי, והבנתי שאני כנראה רוצה לעשות את זה, וממש לקח את זה ברצינות מאוד. ואתה נמצא בסביבה שזה מקובל אצלה, המוזיקה הזאת, הסוג הזה, הסגנון הזה? אני בתלמה ילין, תלמה ילין זה כאילו, זה בית ספר לאומנות, אז כן, לגמרי אני יכול להגיד שהסביבה תמכה בזה, אני הייתי שונה, הייתי כזה סטרנג', אבל לא עד כדי כך, זאת אומרת, כן היה לזה שייכות למציאות. אם אני קופץ שנייה הרבה קדימה, אנחנו עוד נחזור אחורה כמובן, אבל היום אתה מנהל מקום שדומה פחות או יותר לסגנון הזה, את מזמור. את מזמור, נכון, בית ספר למוזיקה שהקמנו לפני משהו כמו 6 שנים כמעט. ואיזה גילאים אתה מלמד? זה קולג' כזה, זה למעשה לא מוגבל בגילאים כל כך, יש לנו מגיל ממש 17 ועד 65. כן, וזה מאוד מרגש להביא את זה לציבור של רובו לפחות זה אנשים דתיים, שמחפשים להתעסק במוזיקה גם בקשר עם המקום הדתי שבנפש. עכשיו בוא תספר לי שנייה בוא נשים רגע, אחד מול השני, את תלמה ילין מול מזמור. כן. כי דרך זה אני רוצה להכיר גם אותך. איזה חלומות שלא היו לך בתלמה ילין הצלחת להגשים במזמור, ואיזה עוד לא? יפה. במזמור באמת מה שקורה זה, ככה אני מרגיש, החידוש הוא באמת עצום, כי ילדים שמנגנים ג'אז מעולה בתלמה ילין היו לפניי וגם היו אחריי. אני חושב שמוזיקאים דתיים או מוזיקאים דתיים מבית, אם נדייק את זה, לא חוזרים בתשובה, שעושים מוזיקה ברמה מאוד גבוהה, ומפתחים סגנונות משלהם, ודרך מוזיקלית משלהם, ומצליחים להשתלב בעשייה של המוזיקה ברמה הכי גבוהה, אז זה חלום אפילו יותר גדול, וזה חידוש אפילו יותר גדול. יש כאלה? יש כאלה? זה דבר שיכול לקרות, כי ממה שאני רואה, האומנים הדתיים, האמוניים הגדולים היום, זה אנשים שכמעט לא הייתה ברירה שהם היו צריכים לעבור שם, בדארק סייד. זאת אומרת, דניאל זמיר, הוא היה גדל מעבר לכביש, אצל משפחה מזרוחניקית בפתח תקווה. כנראה שהוא לא היה מגיע לאותם מועדונים אפלוליים של ג'אז בניו יורק, ואולי הוא עושה את הדרך הזאת עד לאן שהוא מגיע היום. יש סיכוי לעשות את הקיצור דרך הזה? אני לא הייתי קורא לזה קיצור דרך, זה דרך אחרת, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים במזמור, אנחנו מנסים
להביא את האנשים האלה לעשות את הדרך הזאת, אבל לא איך שאני עשיתי אותה, שזה באמת, כמו שאתה אומר, בדרך שהיא לא דווקא מתאימה נורא לאורח חיים דתי, וכן, יש דברים ממש מדהימים שממש ככה מתחילים. הבית ספר קיים 5 שנים, וכבר יש דברים ממש, יש הרכבים ופרויקטים מדהימים, שלא היו לפני. אז הנה, יש לך עכשיו הזדמנות למאות אלפי המאזינים שלנו, על זה דיברנו מקודם. הנה, תפנה לקהל שלך, למי שאתה רוצה, את מי אתה מחפש? את מי אתה מחפש פה דרך המיקרופון? אנחנו מחפשים באמת כל מי שיש לו, הסלוגן הוא כל מי שחייב בוו, החיים שלו זה לנגן. זאת אומרת, מי שבאמת יש לו קשר עמוק עם מוזיקה ומאוד מאוד אוהב את זה, ורוצה לעשות את זה ברמה גבוהה ומוכן גם להשקיע, כי הלימודים הם מצריכים השקעה, זה ללמוד סוג של מקצוע, ללמוד את השפה, ללמוד את כל העניין. וכן, אנחנו מאוד מאוד נשמח, אני מאוד מאמין בזה כמקצוע, להיות מוזיקאי, ואני חושב שזה זכות וזה עונג להתעסק בזה כמה שיותר, ואנחנו נותנים כלים שאין בעצם בשום מקום אחר לבן אדם להגשים את החלום ולממש את הפוטנציאל שלו כמוזיקאי. אז אנחנו ממש מזמינים את כולם, כל מי שזה שייך אליו. זה יהיה נכון, אבל להגיד שאנשים לא בוחרים בזה תמיד כברירת המחדל הראשונית בציבור שלנו? זה יהיה understatement להגיד את זה ככה? כן. אז התשובה היא כן. אנחנו מתעסקים הרבה עם... יש משהו במקצוע הזה של מוזיקה, זה כאילו אין לך, אז זה לא שאתה לומד להיות, לא יודע מה, עורך דין, ואז אתה יודע שאתה תעשה סטאז' ואז אתה תהיה בפרקליטות, לא יודע איפה, כאילו. פה אתה כזה, אוקיי, אני מסיים את הבית ספר, ואז מה קורה? ויש איזה מקום אני חושב שמוזיקאים באמת גדולים, עושים איזו בחירה כזאת, מקריבים את החיים שלהם בשביל, זאת אומרת, לוקחים איזה סיכון, בשביל שהחלום הזה יתממש. אז אני באמת הגעתי למסקנה הזאת בגיל 16-17, זה יותר קל בנקודה הזאת להגיד, אוקיי, בוא ננסה להיות, בוא נראה אם זה ילך, מאשר אנשים בגיל יותר מבוגר, שיש להם כבר משפחות וזה, ואיך אני אתפרנס מזה, ומה אני אעשה עם זה, ואמא שלי אומרת ככה, וההורים שלי לא זה, ומה זה, ודבר כזה. אבל אני באמת מאמין שמי שעושה את זה מאוד מאוד טוב, ומי שרוצה להתעסק בזה, אז הוא יתעסק בזה, בעזרת השם. מי שחייב לנגן. כן, בדיוק. נראה לי שאני הייתי מאוד רוצה לשמוע, ומתוך המקום הזה נוכל גם להמשיך. אז אני אשמח מאוד שנשמע שיר אחד שלך, אבל אולי תדבר קודם על הדיסק, שהשיר הזה יוצא בו. נכון, רעיון מעולה. תקליט חדש שיצא ממש עכשיו, שנקרא חי, הלייב באנגלית. הוא הוקלט בהופעות חיות בזאפה ירושלים ותל אביב. יש בו אורחים מדהימים, יש בו קודם כל את הרביעייה המדהימה, שאני מנגן איתה כבר הרבה זמן ובהרבה מקומות בעולם, והחלטתי פשוט פעם אחת לתעד את זה כזה, שיהיה... מי אלה? תומר בר על פסנתר, גלעד אברו בבאס, ואמיר ברסלר בטופים, ובאמת רציתי ככה לתעד את כל יש כל כך ברגעי קסם שקורים בכל ההופעות האלה, אז לתת איזו טעימה מזה. מתארחים באלבום, ברי סחרוף, יונתן רזל ואביתר בנאי, וגם אנחנו חוגגים את זה בהופעות השקה. הייתה הופעה שבוע שעבר בתל אביב, בזאפה תל אביב עם יוני רכטר, ובשבוע הבא, ביום שלישי הקרוב, הופעת השקה בירושלים, בזאפה ירושלים, עם אורחים שלומי שבן ואבישי כהן החצוצרן. נשארו עוד כרטיסים? אפשר עוד... כוכבי 90-80. וואו. אפשר לברר. איך היה בתל אביב עם יוני רכטר? היה מדהים. יוני רכטר. היה מדהים, נכון. זה באמת, זה חלום, זה מדהים. אני זוכר שהייתי ילד, היינו מנגנים את השירים שלו בבית, ועכשיו אנחנו מנגנים את זה ביחד על זה. זה באמת הרגשה מדהימה, ומוזיקאים מדהים, כל המוזיקאים האלה מדהימים. אחרי זה יש הופעה בפסטיבל הג'אז באילת עם אביתר בנאי, גם לא בדיוק סבל גדול. אז כן, ברוך השם. אז יאללה, אז בוא נשמע את זה באמת, ואחרי זה אנחנו נרצה לדבר על החזרה בתשובה. סבבה. אתה עובר את הקו הירוק, לא עובר את הקו הירוק, מה יש לך עם דגים שונים? אתה עוד תבין על מה אנחנו מדברים. חייבים לתת עניין. אז השיר, הוא גם מתחבר פה לעוד סיפור, צמה לך נפשי. צמה לך נפשי, נכון.
בביצוע מיוחד. נכון, עם ברי ויונתן. בוא נשמע את זה. צמא לך נפשי. צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צייה ועייף בלי מים. כן בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך, כן בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך, כן בקודש חזיתיך לראות עוזך וכבודך. שירו. צמא לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צייה ועייף בלי מים. שירו עכשיו, שירו את זה. שירו את זה עכשיו. צמא לך נפשי. וואו, מרגש בטירוף. מה, איך זה היה? זה היה מאוד מרגש. איך זה היה שם? זה ממש היה מרגש. אני לא ידעתי בעצם איך הקהל יגיב לזה. זאפה תל אביב, ברי סחרוף,
לברי דווקא, את ברי הם מכירים. כן, כן, ברור, אני אומר, זה היה כאילו, לא ידעתי, ושרו את הפזמון, כמו ששומעים, כמו ששמענו, שרו את הפזמון, ציפי לבני הייתה בהופעה הזאת, אני ראיתי אותה, ואת נפתלי בעלה המתוק, שרים את זה ממש, זה כל כך מרגש, זה היה מעמד מאוד מרגש, זה היה פה תל אביב, והפזמון של הרבי מלובביץ', וכולם שרים ממש. הרגשת את השליחות ממש ככה, ממש, כן, ממש ככה, שכן, אמרתי, הנה, אני עשיתי משהו, אולי, בחיים האלה. אז בואו נלך באמת אחורה, וננסה להבין מאיפה כל זה הגיע, הרי אתה, כמו שסיפרנו, נער מוזיקאי מגיל מאוד מאוד צעיר, ומתי תודעת הכיפה מתחילה לחדור? האמת היא שאני כילד וזה לא הייתי דתי בכלל, ושנסעתי לניו יורק, גם הייתי כזה קצת אנטי-ישראלי כזה, זה היה אז... מהמקום השמאלני? כן, כן, לגמרי. אני זוכר שרבי נרצח, אנחנו בכינו שבועות ברציפות, ובכיכר שם היינו מלא, אתה נוער הנרות? כן, לגמרי. בן כמה אתה אז? ברצח רבי? כמה הייתי אז? 6, סתם. משהו קצת, כן, 15, משהו כזה. אוקיי. ואני זוכר שאחרי זה ביבי נתניהו נבחר לראשות הממשלה, שזה היה בשבילנו, זה היה כאילו, אחרי שתקעו לנו סכין בלב, זה היה לסובב את הסכין, זה היה כאילו לא יכול להיות. ואז עזבתי את הארץ ב-99, וממש אני זוכר שהתכוונתי לא לחזור, לא דיברתי עברית עם אף אחד, לא היו לי אף חברים ישראלים, לא ניתקתי קשר עם החברים שלי בארץ, דיברתי עברית פעם בשבוע כשההורים שלי היו מצלצלים אליי. מה עם ההורים באמת בתוך הסיפור הזה? איפה הם? הם שמחו שאני נוסע לניו יורק, מגשים את זה, דאגו שהכל בסדר, אבל... בעיקר מוזיקה אתה עושה שם מבחינת. כן, כן. אתה לומד בניו... מקום שנקרא ניו סקול, בית ספר שנקרא ניו סקול, מגמת מוזיקה ממש, קולג' למוזיקה ממש ברמה גבוהה. וזהו, וממש הייתי לגמרי Americanized, frat parties, cake parties, Super Bowl, כאילו, World Series, ממש כל הדיבור. למרות שאתה כן מכניס בפנים שירות בצבא, שירות מקוצר בצבא בגלל עניינים רפואיים, כלומר, אתה לא... תת משקל. כן, אבל אני אומר, אתה לא בועט לחלוטין, אתה מנסה לצייר את עצמך כאיזה בועט... אוקיי, הייתי, כן, בסדר. יש לך איזה משהו. יכול להיות, נכון. ואז התחלתי לחפור ברוחניות יותר ויותר. ראיתי, האמת שמה שהניע את החיפוש היה ששמתי לב שאני עושה דברים שאחרי זה אני בעצמי חושב שהם לא נכונים. וזה היה לי קונפליקט הזה, אמרתי, איך זה יכול להיות שבן אדם עושה משהו, ואותו בן אדם אחרי זה חושב שזה לא היה נכון מה שהוא עשה. וחפרתי את העניין הזה, מה מניע אותי לעשות דברים שאני חושב שהם לא טובים, או שהם לא בעניין. וחיפשתי ממש בכל המקומות, מזן, בבודהיזם, במדיטציות, נצרות, אסלאם, הכל, ממש הייתי בכל המקומות שרק אפשר. ולא העליתי בדעתי בכלל לחפש ביהדות, בגלל שלא ידעתי שיהדות זה משהו רוחני, זה דבר מדהים, אבל כמי שגדל בישראל באותה תקופה, במערכת החינוך הממלכתית, למשל לא ראיתי דף גמרא אחד. זה מרתק אותי, אני חייב לומר, אני גם אסביר מה. אנחנו מראיינים פה לא מעט אנשים שאינם חובשי כיפה, אבל הם תמיד מנסים להביא לנו את הצד המאוד יהודי שלהם. אז לא יצא לנו אף פעם לראיין מישהו שהוא ממש אנרכיסט כזה, בועט כזה, והיום אתה דתי לחלוטין והכל, אבל מעניין אותי רגע לקפוץ לשם, לקפוץ למקום ההוא, למה קורה, אנחנו רואים את זה שוב, פתחתי בשבוע קשה, מה אני אעשה, אני מאוד חי את זה, זה נמצא בכל מקום בתקשורת, אנחנו אנשי תקשורת בסוף, וזה נוגע בנו מאוד. איך חש אדם, כמו שאתה מתאר, שלא רוצה לשמוע על ישראל? למה זה מגיע לשם? שאלה טובה, אני לא רוצה להגיד לך באיזה מונחים הייתי חושב, אז על מתנחלים ודברים כאלה, ממש בצורה מאוד לא חיובית. איך זה קורה? שאלה טובה. יש בזה הרבה עניין חברתי, ויש בזה גם הרבה עניין של אולי בורות או חוסר ידע. לא
לא ידעתי את העובדות ההיסטוריות על ארץ ישראל, היה נראה לי שתנ"ך זה כאילו ספר שלא ברור מי כתב אותו, תורה וזה. לא למדתי גמרא פעם אחת, לא ראיתי דף גמרא אחד ב-12 שנות לימוד. אז אני חושב שכל הבורות הזאת, ועם כל איזשהו גל של אנטי שלפחות היה במיינסטרים הישראלי של אז, אנטי דתי, אז היה מקום דווקא די טבעי להיות בו. אני לא חושב שהייתי יכול לחזור בתשובה אם הייתי נשאר בארץ. דווקא זה שנסעתי לניו יורק ועברתי את כל מה שעברתי, ניתק אותי קצת מכל המשמעויות, לא יודע, הפוליטיות, החברתיות שיש לדעת, ורק גרם לי להיות מסוגל להסתכל על זה for what it is, כאילו בשביל מה שזה בעצמו, בלי כל אז קצת הפוליטיזציה שיש היום לדעת בישראל, היא מה שאתה אומר שמרחיקה? פוליטיזציה כמו זה יותר עמוק מזה, אני לא יודע אם שווה להיכנס לזה, אני חושב שבאופן כללי, האנשים שהקימו את המדינה הזאת, השיטה שלהם הייתה שונה מהשיטה של הדת באופן כללי, הם לא באו בשם הדת, to say the least, כן? הם לא באו בשם הדת, והם באו בשם רעיון אחר מהדת, ממש, וזכותם, והם הצליחו בזה מאוד, ואני חושב שבאופן כללי, אני לא יודע אם אתם מודעים עד כמה המיינסטרים הישראלי היה, אני לא יודע, היום זה קצת משתנה בגלל שהאמת יש כאילו יותר פתיחות כזה, וניו אייג' מגיעים ליהדות מניו אייג' כזה. ודרכך. אוקיי, ודברים כאלה, נכון, כל מיני דברים שלא היו, שלא היה אז. אז זה ממש היה כאילו, שהמיינסטרים הישראלי הוא לא בעניין של דת, הוא לא בקטע הזה, הוא יותר בקטע של כל השאר. כל השאר, דברים אחרים, כן. לא יודע אם כל, אבל דברים אחרים. ואוקיי, אז אנחנו נמשיך במסלול הזה, אתה נמצא שם בבית ספר, אתה בחו"ל. אז בניו יורק, אז כמו שאתה אומר, אתה מחפש הכל, מנסה הכל. נכון. איך בסוף אתה מתמקז לאופציה האחרונה? סיפור די תחון, סיפרתי אותו מלא פעמים, אני אספר את זה נורא בקצרה, כי באמת סיפרתי את זה מלא פעמים. הייתה לנו הופעה בפסטיבל הג'אז באילת, בשנת 2001 נדמה לי, ולפני ההופעה, כמה ימים לפני זה, ישבנו בים בתל אביב עם הלהקה שלי מניו יורק, קראו לה סטלה. ישבנו על החוף הים בשבת, זה היה, ובא אליי מישהו ואמר לי, מישהו מבוגר כזה מאוד, אמר לי, בוא, אתה רוצה לשחק איתי מתקות? ואני אז באותה תקופה הייתי ממש אנטי, כל דבר שקשור לישראל, אמרתי לו, אחי, אני לא משחק מתקות, כאילו, לא שם. זה ישראלי מדי. ישראלי מדי, ראיתי את ה... אתה יודע, זה עם הקרס שם, עם הבגד ים הזה, אמרתי לו, לא קורה. וממש הוא עמד על זה והתעקש והתווכח, ובסוף אמרתי, אוקיי, בסדר, נשחק מתקות, אוקיי, והתחלנו לשחק. והכדור מדי פעם נופל ומדברים, ואז הכדור נפל באמצע, בן אדם מאוד מבוגר. הכדור נפל באמצע, שנינו ניגשנו להרים אותו, הוא כזה מסתכל לי בעיניים, הוא אומר לי, וואו, אני רואה שאתה מאוד מחפש רוחניות, אני אומר לך בעיניים, שאתה ממש מחפש רוחניות. והייתי אז בדיוק בשיח, חיפוש הרוחני, הייתי אז הולך עם מקל קטורת, ולא יודע. ואמרתי לו, וואו, נכון, והוא התחיל לספר לי כל מיני שיטות, מדיטציות, דברים שהוא עשה, ומקומות שהוא עבר, וזה וזה וזה, המשחק כבר הסתיים, וכבר שיחה ארוכה, ובסוף השיחה הוא אומר לי, ויש שני ספרים שאני ממליץ לך לקרוא. אמרתי, מה הוא יגיד? מה שהוא יגיד אני עכשיו, כאילו... הוא אמר לי, משלי וקהלת. ולא הכרתי כל כך, לא ידעתי בדיוק מה זה, ידעתי שזה מהתנ"ך, מפתיע אותי. חזרתי לניו יורק, הצעתי לחבר שלי שהיה מנגן איתי בחתונות החרדיות שהייתי מנגן, בנגינה, והוא היה גם מתעסק בהוצאות ספרים של יהדות, ואמרתי לו, אתה שמעת משלי קהלת? וזה, וואו, בטח, אני אשלח לך, שלח לי את זה בדואר, התחלתי לקרוא את זה בסאבווי, בשירותים, ובהתחלה אמרתי, וואו, כנראה שאני לא מבין על מה בקהלת, אני זוכר שאמרתי, כנראה שאני לא מבין על מה הוא מדבר, כי זה נראה כאילו הוא מדבר על אותם דברים שמעסיקים אותי. אז קראתי את זה בתרגום באנגלית, וקראתי את המפרשים, וראיתי שזה אשכרה מדבר על זה, ואז לאט הגעתי למסקנה, וואו, זה לא פחות חכם, אני זוכר שהבנתי את זה בנסיעה בסאבווי, זה לא פחות חכם משאר הדברים שלמדתי. ואז גם אמרתי, וואלה, אפילו יש בזה איזשהו... ואז נכנסתי לזה יותר ויותר. הנקודה שהדליקה אותי הכי זה דווקא הנקודה שהכי הדליקה אותי בסופו של דבר, שעם כל הרוחניות ביהדות יש מקום שבו אתה עושה דבר שהוא מעבר למה שאתה רגיל או אוהב לעשות. זאת אומרת, אתה תקום בבוקר ובא לך לשתות קפה ולראות טלוויזיה, אבל אתה תלך להניח תפילין ולהתפלל בבית כנסת. וזה ממש הדליק אותי, זה הקסים אותי שבן אדם עושה דבר שהוא לא לפי הגחמה הפרטית הרגעית שלו, וזה בעצם מה שחיפשתי, כי חיפשתי להיות במצב, להגיע למקום שאני כאילו יותר גבוה מהגחמה הרגעית, מצב של מודעות יותר גבוהה מזה. ובעיניי זה חייב לעבור דרך הרמה המעשית, כי אם זה נשאר בכל הדברים האחרים שלמדתי, תמיד זה היה בסופו של דבר, העיקר שאתה מאושר, זאת אומרת, תמיד זה היה נע סביב זה, שתהיה מאושר.
פה לא דיברו אותי על תהיה מאושר, דיברו לעשות את הדבר הנכון, או למלא את השליחות שלך בעולם הזה, וזה גם לפעמים במחיר של ללכת נגד מה שעכשיו בא לך לעשות. זהו, ומאז נעלמו עקבותיי, כמו שאומרים. אז בואו נעצור לפרסומות. רעיון מעולה. פרסומות וחוזרים. אתם מאזינים לשעה של אנשים עם אבי קראוס ואסף פסי. גלי ישראל. שעה של אנשים, חזרנו אחרי הפרסומות, אנחנו עם הזמר והיוצר, המוזיקאי דניאל זמיר. שהשארנו אותו בניו יורק, אחרי שההבנה נכון. שהדרך שהוא בוחר בה, נכון. כנראה לחיות, זה הדרך היהודית. זה לא שהבנתי התחלתי לקרוא דברים, זה לפני שעוד הבנתי על הדרך, התחלתי לקרוא יותר ויותר, ואז אני זוכר, הייתי באיזה ביקור בארץ, קניתי את הזוהר, ספר יצירה, עוד איזה משהו, והתחלתי לקרוא איזה בבית בג'רזי סיטי. בהתחלה אני זוכר, למדתי פתיחה לחוכמת הקבלה של הרב אשלג, אני זוכר שלא הבנתי מה נושא השיחה, זאת אומרת, לא הבנתי על מה מדובר. לא שאני לא מבין מה הוא אומר, אני לא מבין על מה זה, והדהים אותי שאני קורא מלא, ואני מבין את התוכן המילולי של המילים, ואני לא מבין על מה הוא מדבר אפילו. אבל חפרתי את זה הרבה, זה וספר יצירה עם פירוש הרייבד, אני זוכר גם זה כאילו אורות מאוד גבוהים, ואז אני זוכר כאילו הבהיל אותי הרעיון של לחזור בתשובה, אמרתי אני לא אחזור בתשובה, אין לי כוח לזה, גם אמרתי מה זה, כאילו עכשיו אני לובשים שחור ושני כיורים, אין לי כוח לזה. זה אוטומטית בשבילך חזרה בתשובה? אז זה היה, כן, אז יש ללבוש שחור ושני כיורים, אמרתי אני לא בנוי לזה, לא מתאים, אבל למדתי דבר אחד בחיים, שאם אתה משחרר משהו אחד, זה לא אומר שאתה צריך להיות עכשיו כאילו להילחץ על משהו אחר, זאת אומרת, אם אני משחרר את העניין של החזרה בתשובה, אז זה לא אומר שאני עכשיו חייב לא לעשות דברים שיש בהם משהו שהוא קשור לזה. כאילו להיות חופשי ולהיות באמת כאילו משוחרר, זה אומר שאתה גם יכול לעשות את זה, ואתה גם יכול לא לעשות את זה. אתה לא חייב לעשות את זה, ואתה לא חייב גם לא לעשות את זה. אז אמרתי, אם יהיה איזה משהו שבא לי לעשות, שאני מתחבר אליו, זה אני אעשה. אז שבת, אני זוכר, עשיתי שבתות בג'רזי סיטי, ככה הייתי, אז התחלתי עם זה. זה היה פשוט מקסים, זה היה פשוט, אני זוכר חוויה כל כך, איזה עונג, ממש עונג. מה, לסגור את המכשירים? לסגור את המכשירים, בדיוק, כן, לא טלפון, ולא טלפון נייח, ולא מחשב, ולא שום דבר. ולא לנגן? ולא לנגן. זה לא היה, הנגינה לא הייתה כזה? 24 שעות של פשוט ממש לא לצרוך שום דבר כמעט, ממש נורא מינימלי כזה, ולא להצטרך להיות בשום מקום, בשום שעה, לא להגיע לשום מקום, גם לא הייתי לחס לבית כנסת, הייתי פשוט כאילו קם בבוקר, אוכל משהו, יוצא, יושב בפארק, מסתכל על הילדים, שחקים בפארק וזה, וכאילו, אז זה מה שהיה מדהים. ככה, one thing led to another, כמו שאומרים, כן. והדרך לחב"ד היא דרך חבר מוכר. כן, אז באמת, אז יותר ויותר נכנסתי לזה, לאט לאט גם, היה איזה סדר, היה פסח אחד שרציתי לעשות אותו בעברה יותר דתית ולא ידעתי מה לעשות, ואני זוכר ירדתי מהבית ספר למוזיקה וחשבתי, יש איזה אחד עם כובע שחור שראיתי בבית ספר שלי, ואז בדיוק ראיתי אותו הולך אליי, לכיוון שלי, אמרתי לו, תגיד, אתה יודע על מקום שאני יכול לעשות פסח יותר קשה? אמר לי, בטח, בוא ל-770. אמרתי לו, למה אתה מדבר איתי בקודים? כאילו, מה זה מורס? כאילו, מה זה שפת ברייל? כאילו, מה מדבר איתי מה? שם רחוב. רחוב, כאילו, משהו, שכונה, מה זה המספר? אז באתי, אשכרה, באתי שם לפסח, אני זוכר, ממש לא נהניתי. אני זוכר שבלילה הלכנו לישון זה נורא פסח אצל חב"ד. כן. וגם, אתה יודע, דירה כזאת של בחורים, אכלת עם שקיות מצות? שקיות מצות, אבל זהו בסדר, סתם בעיקר מה שקשה לי זה, הרבה אנשים כזה צפוף, וזה... לא אסתטי. לא אסתטי, בדיוק. אני זוכר שקמתי בבוקר לפני כולם, ואמרתי, וואו, הלוואי שהם יקומו כל כך מאוחר, שהוא מפספס את התפילת שחרית. לא ידעתי שבחב"ד אתה לא באמת יכול לפספס את תפילת שחרית. אין דרך. לעולם לא מאוחר מדי. אז כן, אז עשיתי את זה, ואז לאט לאט כאילו, כל הזמן היה איזה כל פעם איזה משהו עם חב"ד, אבל מי שבאמת הביא את המכה, זה היה מתיסיהו.
קראו לו אז. מאט מילר, היינו חברים מאוד טובים, ואז כמה שבועות שלא היינו בקשר בדיוק, לא דיברנו, ואז ב-graduation ceremony, בטקס סיום של, לא יודע אם הייתם בטקס סיום של אוניברסיטה, לובשים כזה כובע מגוחך עם פנפון כזה. גלימה. גלימה דבילית כזאת, כן, ואז אני שומע מישהו קורא לי, דני, אני מסתובב אחורה, אני רואה את מאט מילר עם זקן. אני כאילו, אחי, מה עובר עליך, מה קרה לך? לא, אל תישן, אני הייתי זה בשמחה סטרה, I walked all over to 770 Crown Heights, רקדתי כל הלילה, זה וזה, חב"ד, אני חושב לך, תבוא לשבת, ישר התחיל, ישר עם המיסיונריות הזה, יומיים או בחב"ד, כבר כאילו מניח תפילין לאנשים, תבוא לשבת, אשכרה באתי לשבת, התווכחתי עם כל הרבנים שלו שם בישיבה, הייתי אז יותר ליטאי כזה, למדתי בישיבה אוניברסיטי, זה כזה, מקום כזה ליטאי מאוד עדין, כזה מאוד, אז רבתי עם הרבנים שלו, אבל הוא קישר אותי עם השליח בווילג' שאז הלכתי אליו, וגם הוא היה יושב עליי, על חב"ד, הייתי אומר לו, מה הבעיה שלך, כאילו, תן לי להיות מי שאני, עזוב אותי, כאילו, אתה לך זה טוב, אבל אני טוב לי משהו, למה אתה צריך שאני אהיה כמוך, רד ממני, והוא לא היה מפסיק, אבל זה לא, ואז הוא קישר אותי עם עוד איזה בחור, והייתי לומד איתו קצת, ואז יום אחד שהבחור הזה, קראו לו אליהו יונה, הוא הלך להכין איזה קפה או משהו, היה שם על המדף אגרות קודש של הרבי מלובביץ', אמרתי בוא נראה את המשוגעים האלה עכשיו, אמרתי הקדוש ברוך הוא, תגיד לי, יש איזה עניין שאני אהיה חבדניק, כאילו לזמן אני אומר חבד, אתה רוצה שאני אהיה חבדניק? והוצאתי ספר, פתחתי אותו, והיה שם תשובה, ואם הוא מחפש את האמת, בוודאי שעליו לעבור דרך חב"ד, בוודאי שהדרך לאמת עוברת דרך חב"ד, שחייב להכיר את תורת חב"ד, ולהיכנס לחב"ד ולחב"ד. ומה הליטאי, ישיבה יוניברסיטי שבכלל אומר על הדבר? לא רק הליטאי, הציני. נכון. לא, ויש, אתה יודע, זה בדיוק, אני תמיד אומר שהחיבור שלי עם היהדות לצערי, במקום של האמונה אני פחות, זה פשוט מזה שאני רואה שזה נכון. כאילו ממש אני רואה את זה אחד לאחד, שזה תמיד נכון, תמיד עובד, כל מה שכתוב שם בכל הספרים האלה, הכל זה עובד, הכל זה נכון. ממש מניסיון, כאילו, כל פעם שאתה סוטה מזה, אתה רק מפסיד, וכשאתה דבק בזה, אתה רק מרוויח. אין, עובד, אז כשאתה רואה כזה מכתב, אוקיי, שאלת שאלה, קיבלת תשובה מאוד ברורה, כאילו, מה הסיכוי שזה יקרה? Let's face it. ובכל זאת בן אדם מאמין. אז התחלתי לחפור יותר ויותר, וזה באמת, אני מאוד מתחבר לזה, התורה של חב"ד, היופי בחב"ד, שזה לא רק איזו הוויה חברתית כזאת, או איזה חסידות שיש לה איזו היסטוריה מלפני 150 שנה באיזו עיר באירופה, שהיום זה כאילו, אוקיי, זה משהו מאוד מאוד מובנה, עם הרבה מאוד אינפורמציה, הרבה מאוד פרטים, הרבה מאוד כללים, משהו מאוד כאילו תורה שלמה, תורה ענקית ומקיפה מאוד, עמוקה מאוד, ומגיעה מהמסד ועד הטפחות, מהכי למעלה עד הכי למטה. זה לא סתם שכאילו התחברתי לזה, כאילו לריקודים ב-770, לזה דווקא, כאילו, לא זה מה שחיבר אותי לחב"ד. ועם החיבור ליהדות, אז מתחדש איזשהו חיבור למדינת ישראל, לכל מה שסלדת ממנו? אז בדיוק, אז נכון, ואז בדיוק, אז התחברתי יותר ויותר ליהדות, ואז התחלתי להתגעגע לישראל, פשוט התחלתי להתגעגע לישראל בטירוף. אתה יודע להסביר את זה? לא, ממש התחילו לי געגועים לישראל לא ברורים, ממש געגועים לא ברורים, ואז התחלתי לבוא לביקורים יותר תכופים, ואז היה ביקור אחד שממש התפללתי להשם, השם תן לי סיבה לחזור לארץ, ואז קיבלתי טלפון מחברת התקליטים התו השמיני, שאמרו לי אנחנו רוצים להיפגש איתך, זה היה אז יום רביעי, אמרה לי אתה יכול לבוא... ואתה כבר מופיע בעולם בתקופה הזאת? כן, אבל לא בארץ, בארץ מעט מאוד. לא מכירים אותך, אבל בעולם כן מתחילים להכיר. ואמרה תבוא לפגישה ביום ראשון, אמרתי לה מוצאי שבת יש לי טיסה, אמרה לי אתה יכול לבוא עכשיו? אמרתי כן, לקחתי את האוטו מתל אביב, נסעתי לירושלים, נפגשתי שם עם יובל, עם האנשים, ואז נולד בעצם התקליט אמן, שבעקבות התקליט הזה אמן, שכאילו... כחול. הכחול, נכון, שהגיע לכזה, פתח הרבה דברים, וכאילו הגיע להרבה אנשים, אז באמת חזרתי לגור פה. אנחנו נותנים למרואיין שלנו לבחור שיר. נכון. ונתנו גם לך. תודה, אני ממש מעריך את זה. אז במה אתה בוחר? בחרתי יש לי סיכוי של אביתר בנאי. קודם כל אביתר חבר מאוד קרוב, ואח, בן אדם מקסים, מדהים, צדיק. וגם התקליט הזה, התקליט הראשון שלו בעיניי, תקליט ממש מונומנטלי בהיסטוריה של המוזיקה הישראלית. מאוד חידש ומאוד פרץ דרך מוזיקלית מאוד חשובה. את השיר הזה אני אוהב במיוחד, כי על אף שהתקליט הוא כזה קצת, איך נגיד את זה? מסורת.
שורד ונוטה להיות מוזר וכן הלאה. בעיטות למוח. כן, בעיטות למוח, אז דווקא שם יש כאילו, אפילו מתוך זה הוא מוצא איזה מקום חיובי. זה שיר שהוא עוד שר היום, מתוך התקליט הזה, זה אחד השירים היחידים שהוא עדיין שר היום. נכון. בלי לעשות צנזורות. נכון. יש לי סיכוי. בוא נשמע. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע. אני אוכל להתעורר, להתפכח. אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אישה. כבר עכשיו אני פחות כועס, וגל שקט של רגש מתפקע. אמא שעל הבן בלילה, אמא כאן לידך כל הזמן. שמשהו נשתנה, העייפות תחלוף, האור יעלה, ואז אכיר אותך יקירתי, ומיד תכירי את אותי. תמיד פחדתי להשתגע, שהלב יקפא ויתרוקן, אבל עכשיו כמו שאני יושב, יש לי סיכוי להינצל, אני חושב. וואו. כן, באמת שיר מדהים, מרגש מאוד. באמת שאני זוכר את השיר הזה, שפעם אחת לפני יום כיפור, היה לי תלמיד, שלקחתי אותו, להכין אותו ליום כיפור, אמרתי לו, אני אכין אותך ליום כיפור, זה היה בערך שעתיים לפני, לקחתי אותו, שמתי את הדיסק, אמרתי לו, תקשיב לשיר הזה. וואו. הוא הקשיב, והלך, והתחיל איתי. והיה מוכן. לגמרי. ודווקא באווירה הזאת של השיר הזה פה מהדהד, אני רוצה לדבר באמת על המוזיקה. בסוף זה הסיפור הגדול. כל השאר זה בסדר, זה קורות חיים, זה סבבה.
אתה, היום המוזיקה, אתה עשית איזשהו גשר. אתה מגיע מהעולם הכי חילוני שיש, הארדקור, עשית איזשהו מעבר, אפשר להגיד, העולם החרדי, חב"ד, הסביבה הזאת, ובשש השנים האחרונות גם בעצם חיברת את המשולש גם לציבור הדתי-לאומי, או הציונות הדתית, או איך שלא תקרא לזה דרך מזמור, שזה הקהל העיקרי, וגם באופן כלל, אני חושב שזה קהל שאתה רואה בהופעות מן הסתם, עם אביתר, וכל הכיוון הזה. נכון. ואני לא יודע בדיוק מה השאלה, אבל... זה דרך אגב סימפטום של דתיים סרוגים, לא נעים להגיד את זה, כאילו, המשפט האחרון שאמרת, כאילו, לדבר מה לי, לשאול שאלה, אבל מה אתה בעצם שואל, זה דבר, לא נעים להגיד, זה קרה לי כבר כמה פעמים, שבא אליי מישהו בהופעה, אחרי הופעה, אני רוצה לדבר איתך לגבי המוזיקה ואמונה, אז העניין שאני מנסה להבין, כאילו, בקטע של החיבור בין המוזיקה, עכשיו, לא מדבר איתך עכשיו על גאווה, אבל בקטע של, כשאתה בא, במקום של היצירה, אז כן, המקום של היצירה, שאתה רוצה להוציא אותו את העניין של היצירה, אז כאילו, הקשר בין זה, האומנות, יש את האומנות, יש את האמונה, עכשיו שאתה מחבר את שנייה, אבל כאילו, אוקיי, אחי, מה אתה רוצה לדעת? מה השאלה? אבל סתם, אני צוחק כמובן, אין כל עם ישראל מקסימים. השאלה היא החיבור הזה שאתה עושה במוזיקה בסוף. אז זו השאלה. זה השליחות שלך. אני מאמין שכן, אני קורא לזה בית חב"ד מוזיקה, אני מאמין שזה באמת, זה השליחות שלי, אני לא, לצערי, אני חב"דניק לא כזה, אני לא יוצא להניח תפילין בקניונים בימי שישי, לצערי הרב, ואני לא עושה אצלי סדר פסח ל-200 או 2,000 איש, אז זה הבית חב"ד שלי, זה באמצעות המוזיקה, האמת, להפיץ את האור האלוקי הזה, שאנשים יראו בן אדם שהוא דתי ושעושה מוזיקה, ואם הם אוהבים את המוזיקה, אז אולי הם גם יתחברו למסר הרוחני שיש במוזיקה, ואיך שאני מנגן את המוזיקה. אני מבחינתי מוזיקה זה סוג של תפילה, כשאני מנגן זה ממש, זה המקום שאני נמצא בו. ותפילה הכי פשוטה, הכי כנה, הכי מופשטת, אני אומר פשוטה גם כאילו שהיא לא מורכבת, היא לא מגיעה לנקודה, מגיעה בדיוק לנקודה, לפחות אני מנסה שזה יגיע לנקודה, ואני מקווה שהמאזין גם שומע את התפילה הזאת, ומתחבר אליה ומתפלל גם בעצמו. יש איזו נקודה מאחת ההופעות, או מאחד המפגשים שהיו לך, שממש הרגשת את זה, שהייתה לך תחושה שאתה עושה את התפקיד שלך? תראה, אני רואה את זה, ההסתכלות שלי היא כזאת, בגלל שבאמת אני מבין שזה התפקיד שלי, שבאמצעות המוזיקה, לעשות בעזרת השם, לאחד ולקרב וכל זה, אז בעצם אני מסתכל כבר על השלב הבא, וזה אומר שאני פשוט, השליחות שלי לנגן מוזיקה ולעשות את זה טוב, לנגן מוזיקה טוב. ואני לפעמים מרגיש כשזה לא מספיק טוב בשבילי, אז זה מבאס אותי, שאני לא עושה את זה מספיק טוב. או אם אני עושה, לא יודע, איזה טעות באיזה צליל או משהו כזה, זה מציק לי. ואם המוזיקה היא, אני חושב שזה, יותר מזה אני לא יכול לדרוש מעצמי יותר מזה, להיות כן ופתוח ביצירה, שהיא תבוא במקום אמיתי מהלב, ולבצע אותה בצורה טובה. זה, אם אנשים אוהבים את זה או לא, זה לא בידיים שלי, זה כבר בידיים שלהם. עם איזה זמר ישראלי היית רוצה לנגן ועוד לא ניגנת? מתי כספי. ולמה זה לא קורה? עניין של נסיבות, אתה יודע, עניין של בעזרת השם, זה עוד יקרה. אני מחכה לזה, מצפה לזה, בעזרת השם. היית תשובה מהירה נתתי לך, לא חשבתי על זה הרבה. חשבנו שתגיד, וואי, זמר, הייתי וזה... אתה יודע למה שאלתי אותך ישראלי? כי אם הייתי שואל אותך, זמר בינלאומי הייתה נותן לי פה כל השמות האלה שאין לי מושג בהם. נכון. אז בגלל זה שאלתי דווקא על ישראל. אבל זמר בינלאומי באמת? יש הרבה, כמו שהוא אומר, יש הרבה. וגם אני מאמין שיקרה, בעזרת השם, זה לגמרי ככה זה כאילו... לאט לאט. וסיפרת מקודם על מתיסיהו, שהוא בעצם זה שהכניס אותך הכניס אותי לחב"ד, תקע אותי שם וברח. מה התחושה שלך לגביו? מה קורה? מה קרה? מה שאפשר לדבר עליו כמובן. כן, לא... אבל עדיין, כאילו בתחושה, אתה יודע, בן אדם שהזקן זה, כמו שאמרת, זה הסמל. כן, אבל נכון. אני חושב שקודם כל אני מאוד מאוד מעריך את האומץ שהיה לו לחתוך את זה ברגע שהוא הרגיש שהוא לא שלו, שזה לא חלק ממנו והוא לא שלם מזה.
אני ממש מעריך את האומץ שהיה לו לחתוך את זה, כי תחשוב במקום שבו הוא היה, באמת כמו שאתה אומר, סמל מסחרי וכל זה, זה לא, הוא לא לבד, הוא מייצג והוא זה, ומה יגידו. סוג של תאגיד מסביבו. הוא סמל, ומה יגידו, ומה זה, ולהגיד, להצליח להגיד, אוקיי, כל זה אני שם בצד, אני עושה מה שאני מאמין בו, אני מאוד מעריך את זה. מטיס תמיד היה מאוד אינדיבידואליסט, מאוד independent thinker, וממש תמיד עושה מה שהוא מוצא לנכון לעשות. זה קשה אבל להיות כוכב דתי. במקומות בהם אתם נמצאים. התשובה היא כן, זאת אומרת, בוא נגיד זה מאתגר. אני זוכר דווקא את מטיס שפעם אמר לי, זה דווקא סיפור יפה, שהוא הופיע עם איזה כוכב ענק באמריקה, טרוי אסקלרה, הזמר של להקת פיש. הייתה להקה שהיו בהופעה שלה 90,000 איש, נגיד, לילה אחרי לילה בוומבלי, 2 לילות רצוף, 90,000 איש כל... קיצור, והוא היה באיזה פסטיבל, מטיס נשאר בפסטיבל הזה, והוא היה כאילו הכוכב של הפסטיבל הזה, ומטיס ביקש ממנו to sit in, כאילו לשיר איתו איזה שיר, הוא בהתחלה סירב, מטיס כזה נשאר שם בסביבה, היה ידע לעשות הסל טוב, ובסוף הוא הסכים. הם עשו את No Woman No Cry של בוב מרלי, והתארח מטיס ועוד זמר אחר, כזה רפר אפריקני-אמריקני, מה שנקרא, ומטיס עשה את הקטע שלו, והוא עשה את הקטע שלו, ואחרי זה טרוי אמר למטיס, אתה יודע, הדבר שהכי היה מבחינתי מדהים במה שעשית, זה שראיתי שאתה לא תופס מעצמך, שזה עובר דרכך, שזה אור שעובר דרכך, ואתה פשוט מפיץ אותו הלאה, ואתה לא, it's not about כאילו yourself, אתה לא כאילו תקוע בעצמך, הוא אמר, ועל הבן אדם השני, דווקא ראיתי שהכל כולו כאילו בעניין של עצמו, ובעקבות זה הוא סגר עם מטיס אחרי זה, מטיס חימם אותו איזה חודש, בלי שהוא הכיר את המוזיקה שלו, בלי שטרוי הכיר את המוזיקה של מטיס, אז כאילו, אז בוא נגיד ככה, שאם אתה לא, בלי להיות עם מודעות יהודית חזקה, וכל מה שזה אומר, ובלי שאתה מחובר לזה מאוד, אתה יכול להגיע למקומות מאוד, אתה עומד על במה ואורות, וכל המסתכלים עליך, כל הדבר הזה, אתה עוד יכול לחשוב שזה קשור אליך, או שאתה משהו, או מישהו, חס וחלילה. וואו, אנחנו חייבים לסיים. לא נכון. לא התחלנו, שנייה, בואו נדבר רגע על... הדולפינים. הדולפינים לא דיברנו, אז אין, נשמור משהו לרעיון הבא. איזה כיף, יופי, ברוך השם. הצלנו אותך, אתה רואה. כן, איזה כיף. דניאל זמיר, היה לנו תענוג לארח אותך כאן, לשמוע אותך, ואפשר לשמוע אותך גם באלבום החדש, חי אליי. וגם בהופעות השקה בעזרת השם. גם בהופעה ביום שלישי הקרוב. שלישי הקרוב בזאפ ירושלים עם שלומי שבן ואבישי כהן. מי שבמקרה באילת בסוף החודש. כן, ב-23 אביתר בנאי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לנריה וייס, הטכנאי היקר, לעקבית, לוי מג'ר, על ההפקה, התחקיר והאתגור האינטלקטואלי לדניאל. נכון. תודה רבה, אבי. תודה רבה, אסף פסי. שבת שלום. להתראות. שיר לתינוק שנשבע בחורף שעבר, שיר לילדות שנבלה אותו החורף קר בארץ הנכר, שיר למתוק שנולד בסתיו שכאן עבר, שיר אהבה אמיתי לכל מי שאיתי, השיר לך אהובתי שאת תמיד איתי ביחד את איתי, שיר למתוק שנולד בסתיו שכאן עבר. אז איך השחר עלה הפציע לחיי, אז נגמרו התנאים, מאחורי הדלת נשמעו צלילים, אז הגורל השתנה ממה שהוא היה, שיר שמודה שאולי בדרך הוא טעה, שיר שמשאיר את הרע ומחכה לשקט שאחרי שערה, שיר לחיצים בליבי שהם עוד בתוכי, דדתי דדתי דדתי
הכיפור שקופר, שיר למחופר, שיר לסליחה לטעות שרק קרבה אותי יותר אל המהות, שיר עם דמעות של תקווה, שיר לאהבה. שיר שמכוון, שומעים שזה ישראל